הפסוקים שנאמרים בסוף העקדה הם פשוט מדהימים, כי ברך וברכך והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וככל אשר על שפת הים, וירש זרעך את שאר אויביו והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. הדיבור של הקדוש ברוך הוא לאברהם הוא, הבנים שלך ינצחו. אנחנו חיים בדור שראינו מה זה. אנחנו רואים בדור שרואים מה זה והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. כל כך הרבה פיתוחים, המצאות יש פה בארץ שמביאים ברכה לכל העולם. אנחנו חיים בדור שברך וברכך, ברוך השם, איזה זכות. ותמיד צריך לזכור שהכל מתחיל מאותה שבועה שאלוקים נשבע לאברהם. פשוט נשבע לו, בי נשבעתי. זה משהו נפלא. אלוקים נשבע בעצמו. בי נשבעתי, נאום השם. ברכה, שמחה, שפע. הלוואי נזכה להגשים את הברכה, את השבועה שאלוקים נשבע לאברהם.